תודה רבה. אני אעלה את המסך. אה, תודה אילן על ההצגה. אני מניח שאתם רואים את המסך שלי, כן? אילן? רועי, רועי רואים. מצוין. 100%, יופי. אז באמת תודה על ההצגה ותודה על ההזדמנות להצטרף אליכם מכאן. בדיוק הפסקתי להכין את התרנגול ההודו לקראת ארוחת חג ההודיה מחר, והתפניתי להרצאה הזאת. הזום הוא קצת, כמו שאנחנו יודעים, טכנולוגיה קצת בעייתית מבחינת האינטראקציה. באמת הייתי רוצה שזה יהיה יותר שיחה, אבל נראה איך הדברים יתפתחו. בכל מקרה, מה שזה נושא אקדמי, אז אנחנו עוסקים בדיון אקדמי, ואנחנו נעשה את זה מסודר, כפי שמקובל באקדמיה. אז אני אדבר קצת על הנושא של חופש הביטוי בכלל, ועל הגישה שלי לנושא של חופש הביטוי, שהגיע הזמן שמישהו כבר ישמע אותה סוף סוף, איך היא חלק מזכות שלנו בכלל לתקשר, ומהם החירויות האחרות שמתלוות לחופש הביטוי בהקשר הזה. אחר כך נדבר קצת על חופש הביטוי בשיטה הישראלית, ועל הקשר שבין תקשורת וצבא, או חופש הביטוי וצבא וחירום בשיטה הישראלית. ואז אספתי, האמת היא שזה מאוד, אני שמח על ההזדמנות לתת את השיחה, לשוחח את השיחה הזאת, כי אחד הדברים שאני עושה בשנה האחרונה, זה אני אוסף את כל הניסיונות לשנות את מפת התקשורת בישראל, בהתחלה במסגרת ניסיון ההפיכה המשטרית, ועכשיו במסגרת המלחמה, וזה נתן לי באמת הזדמנות, הכנה להרצאה הזאת, לעשות סדר בים ההצעות והשינויים האלה שממלאים אותנו. עכשיו אילן, אני לא יודע, חצי שעה, 40 דקות בערך, ואז נפתח לשאלות, משהו כזה? מצוין, מצוין. על הכיפק. יש לי שאלה אם אתם רואים כשאני עובר. זה אתם רועי, רואים? רועי. לא, יפה. אז מה שמאוד מאוד מעניין, רציתי, לפעמים מרימים לך להנחתה כמו שאומרים, אבל בשבוע שעבר התקיים, או כן, לפני כשבועיים התקיים, נעשה סקר דעת קהל בנושא של, בהרבה נושאים שקשורים למלחמה, באחריות וכל מיני שאלות שלא לא רלוונטיות להרצאה הספציפית הזאת. ובין היתר עלתה השאלה של הפגיעה בערכי הדמוקרטיה ובחופש הביטוי, ומסתבר שהציבור הישראלי לא מתרגש מהפגיעה בדמוקרטיה. להפך, רוב הציבור, שימו לב, למעלה כמעט 80% מהציבור תומכים במידה מסוימת לפחות בהתקנה של תקנות שעת חירום, וגם 70% מהציבור תומכים גם לאסור על הפגנות, הזדהות עם תושבי עזה למשל, וגם כן עדיין כמעט מחצית מהציבור חושבת שצריך גם לאסור על הפגנות שקורות להתפטרות ראש הממשלה. בגדול זו תופעה מאוד מעניינת של נכונות של הציבור לוותר על החירויות שיש לו, והיא מובילה אותנו כמובן לדון בשאלה מאיפה רכשנו את החירויות האלה ולמה אנחנו כאן. עכשיו אני פשוט רוצה לראות שזה עובר. אוקיי, סליחה. אוקיי. אז לזכות, אני נוהג לומר שחופש הביטוי הוא רק אחת מסדרה של זכויות וחירויות שקשורות ליכולת שלנו לתקשר. אנחנו לא חושבים על זה הרבה, אבל אם נקדיש לזה איזה רגע של מחשבה, בני אדם אינם יכולים להתקיים מבלי לתקשר. וכבר, אתם יודעים, בספר בראשית, כבר בפרק א', כתוב שלא טוב היות האדם לבדו. לא ניתן לשרוד בלי תקשורת.
ולכן לאפשר לאנשים את הזכות לתקשר, זאת זכות היסוד מעבר ללנשום ולחיות, הבסיסית ביותר. אבל תקשורת היא דבר מורכב, ולכן ישנם הרבה זכויות שאם בעבר, או בדרך כלל נהוג להגיד, יש חופש הביטוי וכל הדברים האחרים נגזרים ממנו, לתפיסתי יש לנו את החופש ואת החירות לתקשר. ביטוי זה אחד מהחופשים האלה, אבל גם החופש לצרוך מידע, זה סוג של תקשורת. כמובן שהחופש למחשבה חופשית, חירויות האקדמיה הם חלק מהחירויות שלנו לתקשר אינפורמציה בחברה, קיים כמובן גם הנושא של חופש היצירה, וישנן חירויות נוספות. אני רק מזכיר כאן כמה כדי להסביר כמה הדבר הזה הוא עקרוני וחשוב ובסיסי בשיטה שלנו. כשאנחנו מדברים על ההצדקה לחופש הביטוי ואיך אפשר להצדיק אותו, אז יש הרבה דיונים עקרוניים בנושא הזה בספרות. ב-250 השנים מאז שהתחלנו לכתוב על הזכות לחופש ביטוי, שזה בערך סביב המהפכה האמריקאית והמהפכה הצרפתית, אפשר לחלק את ההצדקות לחופש הביטוי לשלוש קבוצות עיקריות. קבוצה אחת היא קבוצה שנקרא לה חיפוש אחר האמת, כן? זאת תפיסה מאוד מאוד קלאסית של חופש הביטוי. אנחנו צריכים חופש כדי שנוכל לברר את האמת, וההנחה היא שרק באמצעות החופש להתבטא, להתווכח, לאסוף מידע, לאגור מידע, אפשר להגיע לאמת במידה והיא קיימת. ההנחה הזאת של החיפוש אחר האמת גם טוענת שגם בכל שקר ישנה איזושהי מידה של אמת, ולכן גם כן החופש הביטוי הוא חשוב כדי לאפשר את ההתנגשות הזאת שבין אמיתות שונות. חופש הביטוי חשוב גם לקיומו של המבנה הדמוקרטי. לא ניתן בלי חופש ביטוי לקיים בחירות, לא ניתן בלי חופש ביטוי להתווכח על סוגיות של מדיניות, לא ניתן לכן בלי חופש ביטוי לקיים את הדמוקרטיה, לא ניתן בלי חופש ביטוי להעביר ביקורת על רשויות השלטון, זה דבר שהוא מאוד מאוד עקרוני. ובעשורים האחרונים גם צצה ההצדקה הזאת שאנחנו קוראים לה הצדקת האוטונומיה, שבעצם חופש הביטוי מאפשר לכל אינדיבידואל להיות אוטונומי, לבטא את עצמו, להיות הוא עצמו באמצעות הביטוי שלו ובאמצעות היצירה. בשיטת המשפט הישראלית, חופש הביטוי מעוגן בדרך קצת הכלכלה, בשיטות משפט אחרות, בארצות הברית, בצרפת, כמובן באיחוד האירופי, אפילו ברוסיה הסובייטית, החופש הביטוי מעוגן בדרך כלל במסמך היסוד של השיטה המשפטית שהוא החוקה. בישראל אין חוקה, ולכן השאלה היא האם בכלל קיים חופש ביטוי בשיטה הישראלית, היא שאלה שאנחנו מנהלים עליה דיון כבר מזה 75 שנה. במגילת העצמאות למשל לא הובטח חופש הביטוי, אלא הובטח חופש הדת והמצפון, הלשון, החינוך והתרבות, וזה לא במקרה שהחופש הביטוי לא הוזכר כאן. אבל בקווי היסוד של הממשלה הראשונה, שבתחילת יוני 1948, נאמר כהחלטת ממשלה שחופש הביטוי הוא אחד מהחופשים שישמרו, אבל שימו לב כבר מתוך שמירה גם על ביטחון המדינה, נושא שאנחנו עוד נחזור אליו. ב-1954, כל אחד, הרבה מאיתנו, מי שלמד קצת תקשורת זוכר, בפסק דין כל העם, קבע בית המשפט העליון של אגרנט, זה שמבקשים לחזור אליו במסגרת ההפיכה המשטרית, אמרו לנו רוצים לחזור לאגרנט, אז צריך לזכור שבלי אגרנט לא היו לנו זכויות יסוד במדינה הזאת, בין היתר גם את חופש הביטוי, ומה שהאגרנט בעצם בא ואמר זה שמתוך זה שהוא קורא את מגילת העצמאות, את ההכרזה על הקמת המדינה, הוא מסיק שמדינת ישראל היא מדינה דמוקרטית, ובמדינה דמוקרטית יש חופש ביטוי, ולכן צריך לאפשר לכן שם במקרה ההוא צמצמו את הכוח של הממשלה לסגור עיתונים. מאוחר יותר פסקי דין נוספים, יש המון עשרות ומאות פסקי דין שנעשו בנושא הזה, אבל אחד מהידועים, פסק דין כהנא, בעצם קבע שגם חופש הביטוי הגזעני הוא חלק מחופש הביטוי, זה מסגרת מה שהסברתי קודם, שגם שקר יש בו איזשהו אלמנט של אמת, וכל הסוגיה
בשאלה של ההצדקות לחופש הביטוי. ואז הגיעה בשנת 92 המהפכה החוקתית, כביכול, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, כפי שאתם רואים גם כן מרשימת החירויות שנמנות בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, חופש הביטוי איננו מופיע בהם. ככה שאנחנו ממשיכים לחיות את חופש הביטוי בשיטה הישראלית רק מכוח פסקי דין של בית המשפט ופרשנויות שונות. עכשיו, נשאלת השאלה מתי מותר להגביל את חופש הביטוי. וכאן בדיוק מלחמות זה הדבר שאנחנו יכולים להיעזר בו. בפסק דין כל העם מצטט נשיא בית המשפט העליון אגרנט את פסקי הדין של בית המשפט בארצות הברית, שהוא העלה למבחן את השאלה הזאת של חופש הביטוי ואת המגבלות עליו בדיוק בהקשר של מלחמה. במקרה הראשון מדובר על מלחמת העולם הראשונה עדיין, ועל הפצה של אינפורמציה על ידי מפגינים בזמן המלחמה, ואגרנט מצטט את השופט הולמס שאומר, כשמדינה נתונה במצב מלחמה או עובר עליה משבר לאומי ממין אחר, יש להכריע לפי מסיבותיו המיוחדות של כל מקרה לטובת ביטחון המדינה. אוקיי? השופט הולמס גם אומר בהקשר הזה, כשאומה נתונה במלחמה, אז הרבה דברים שמותר היה לומר אותם בזמן של שלום, אי אפשר לסבול שהם יאמרו גם בזמן של מלחמה. השאלה היא כמובן מי קובע את הגבולות האלה, והוא מצטטים גם כן בהקשר הזה את בית המשפט הבריטי שאומר שדווקא בזמן מלחמה צריך להיזהר יותר בכוח שאנחנו נותנים לרשות המבצעת או האקזקוטיבה כמו שהוא קורא לזה, בגלל שהם אולי מתיימרים לדבר בשם טובת הכלל, אבל בפועל פועלים לקדם מטרות אחרות. בישראל קיימת בין היתר אחד הדברים שהופכים אותנו למקום מעניין ומאתגר כל כך, סימביוזה מיוחדת בין התקשורת ובין הצבא, וכל מה שקשור לסוגיית חופש הביטוי. בהקשר הזה, אני ממש הבוקר תיקנתי את השקף הזה, כמו שאתם רואים זאת ידיעה מהבוקר, על זה שראש הממשלה דורש לקדם חוק שיגביל את הצנזורה הצבאית. עכשיו אתם אומרים, אולי הוא רוצה יותר חופש ביטוי אם הוא רוצה להגביל את הצנזורה הצבאית, אבל לא, הוא לא רוצה יותר חופש ביטוי, הוא רוצה להיות זה שמחליט בשביל הצנזורה הצבאית, מה מותר ומה אסור. זאת אומרת, זה לא שהוא רוצה להגביל את הצנזורה הצבאית, הוא רוצה להגביר את הצנזורה הפוליטית על ידיעות שכביכול, אם נזכר במה שאמר הלורד סמנר, שכביכול הן בעלות היבט צבאי. הצנזורה הצבאית בישראל פעילה מאוד, מעטים זוכרים שכבר כשמלחמת השחרור הצנזורה הצבאית סגרה עיתונים, אני זוכר, זה היה על המשמר, משום שהוא פרסם את שמו ותמונתו של יגאל אלון שהיה מפקד חזית הדרום, וזה היה סוד צבאי. הדברים קצת השתנו אחר כך לאורך השנים, כמובן שהסיפור ידוע שהצנזורה הסתירה זמן היה הטבח בכפר קאסם, שנחשף על ידי עיתון העולם הזה, ואחרי זה כמובן פרשת קו 300 המפורסמת, שגם אז בית הצנזור הצבאי סגר את עיתון חדשות ל3 ימים, בעקבות פרסום תמונה שהוטל עליה איסור של הצנזורה, שהראתה את אנשי השב"כ מובילים את אחד המחבלים שנתפסו בזמן ההשתלטות על האוטובוס, ואחר כך רצחו אותו. פסק דין שניצר הוא פסק הדין המקביל לפסק דין כל העם, ניתן 35 שנה יותר מאוחר. הוא הגביל את כוחו של הצנזור הצבאי, וקבע שהצנזור הצבאי בדיוק כמו הממשלה שהוגבלה בפסק דין כל העם, גם הצנזור הצבאי מוגבל לצנזר ידיעות רק לאלה שפוגעות במבחן שהוזכר על ידי אגרנט בפסק דין כל העם, המבחן שנשאב משיטת המשפט האמריקאית של פגיעה ודאית בשלום הציבור. פסק דין שניצר אגב עסק בידיעה שעסקה בשחיתויות במוסד, שאותה ניסה הצנזור הצבאי ללמוד. לאורך השנים, נעבור על זה ככה בערב עין, היה כמובן הסכם ועדת העורכים
פג תוקפו מתישהו בשנות ה-90, שבעצם היה מין הסכם שיתוף פעולה, ראש הממשלה מספר סודות לאורחים והם בתמורה לא מפרסמים אותם, אז ככה שלא תמיד צריך היה צנזורה פורמלית כדי למנוע מאינפורמציה להגיע. יש שם הרבה שיתופי פעולה בשתיקה שבין העיתונות לבין הממשלה. יש לנו תופעה, שוב אנחנו בשיחה קצרה מדי, הרבה מאוד מה שנקרא להם עיתונאי בית, עיתונאים שהם כביכול כתבים צבאיים אבל בעצם מדבררים את המערכת הצבאית, והדבר הזה מאוד מאוד מקובל ולאורך שנים, מבלי, אני לא רוצה לפגוע כאן בלשון הרע להזכיר שמות של כתבים קיימים, אבל בוודאי קיימת גם היום. כל התחושה הזאת אצלנו שאנחנו בעצם כולנו חיילים, מעלה גם כן סוגיות אחרות שהן לא בהכרח קשורות לצנזורה ישירה, כמו למשל הסוגיה שלא מפרסמים שמות, את עצם נפילתם של חיילים, שלא לדבר על שמות של חיילים שנפלו לפני שהידיעה מגיעה למשפחות, גם זה דבר שהוא נעשה בהסכמה. וישנו כל העולם הזה של embedded journalism שהיה מאוד עלה לכותרות מאוד ברגע שהאמריקאים זיהו אותו, ואנחנו רואים אותו עכשיו גם במלחמה בעזה, וזה בעצם העובדה שהעיתונאים הרי לא יכולים להיכנס לשטח הקרב אלא אם כן הם מתלווים לחיילים, ואז כתוצאה מזה הם בעצם רואים רק את מה שהצבא רוצה שהם יראו, כי לא לוקחים אותם למקומות שבהם הם עלולים לראות דברים שהצבא לא רוצה שהם יראו, והדבר הזה גם כן משפיע על מערכת היחסים שבין התקשורת ובין הצבא. אני רוצה להזכיר במשפט אחד את הנושא של תקנות שעת חירום, או בשלושה משפטים, משום שהוא קשור לתופעות של הקשר שבין התקשורת והצבא במלחמת 2023, וזה גם קשור לאותו סקר, סליחה, שהצבעתי עליו בהתחלה, שאזרחים רבים, 80% מהציבור כמעט, מוכן שיתקינו תקנות שעת חירום. כי כנראה שהם לא כל כך מבינים במה מדובר. במדינת ישראל קיים מצב חירום מאז מאי 1948, באופן קבוע. אוקיי? ככה שזה לא צריכה להיות מלחמה כדי שיכריזו על שעת חירום. תמיד מסורה לממשלה הסמכות להתקין תקנות לשעת חירום. תקנות שעת חירום זו בעצם עשייה של הממשלה שעוקפת בעין ובקוף את עבודת הכנסת. כלומר, היא באה מסביב לכנסת ומקבלת החלטות שבעצם יכולות לגבור ולשנות כל חוק. וזאת אחת המסגרות שבה, תכף אנחנו נראה, ניסו להשתמש גם במהלך המלחמה הנוכחית, ככלי לצמצם את חופש הביטוי ואת החופש של התקשורת לפעול ולדווח על מה שקורה במלחמה. בגדול השימוש בתקנות שעת חירום היה מאוד מאוד גדול בשנות ה-80, בעיקר בנושאים כלכליים. כל התוכנית, אני מניח שחלק מהקהל הוא צעיר, אבל הקהל המבוגר יותר זוכר את התוכנית הכלכלית של שנות ה-80, בעצם כל מה שהתרחש שם סביב הניסיון לעצור את האינפלציה נעשה באמצעות תקנות שעת חירום בהתחלה. אחר כך בית המשפט העליון צמצם את היכולות של הממשלה להשתמש בהם, ולמעשה משנות ה-90 ועד משבר הקורונה כמעט ולא נעשה שימוש בתקנות שעת חירום, אבל הם חזרו לאופנה בזמן משבר הקורונה, וגם עכשיו אנחנו רואים שנעשה בהם שימוש סביב המלחמה. אז אנחנו נדבר בגדול על האתגרים של המלחמה הנוכחית, ודברים שצצו ועלו בזמן המלחמה הנוכחית. סוגיה ראשונה היא סוגיית חופש ההפגנה. היו לנו שתי עתירות גדולות לבג"ץ בנושא של חופש ההפגנה במלחמה האחרונה. העתירה הראשונה, בעתירה של חד"ש נגד מפכ"ל המשטרה, בעצם בית המשפט העליון אישר את החלטת המשטרה לא לאפשר קיום הפגנות נגד המלחמה ביישובים אום אל פחם וסכנין. בית המשפט בהרכב מאוד ליברלי הגיע למסקנה שהכוח של המשטרה, היכולת שלה להשתלט על
ההפגנות האלה הוא קטן, ושקיימת סכנה אמיתית לשלום הציבור אם יתקיימו ביישובים האלה מחוץ, חשוב להדגיש שהם ביקשו לקיים את ההפגנות לא בתוך אולם אלא בחוץ. הדגיש בית המשפט שבנסיבות האלה הוא אוסר לקיים את ההפגנה. זאת החלטה מאוד דרמטית של בית המשפט העליון, שאנחנו לא מכירים החלטות כאלה שאוסרות הפגנות כמעט בהיסטוריה של המדינה. ובאמת ההחלטה הזאת היא די הרימה להנחתה, משום ששבוע אחרי זה, כשהייתה פנייה לקיים את ההפגנה בתל אביב, שהפגנה נגד המלחמה, המשטרה אמנם בהתחלה ביקשה לאסור אותה, אבל בזמן הדיון בבית המשפט הגיעו להסכמה שההפגנה הזאת תתקיים, היא התקיימה בגן צ'ארלס קלור, רחוק ממקומות ההפגנה האחרים, כדי שלא תהיה התנגשות בין מפגינים שונים, למרות שגם ההפגנה הזאת קראה לשחרור החטופים, ככה שזה לא לגמרי פה, ההפרדה הזאת היא לא לגמרי ברורה, וגם מוגבל מספר המשתתפים בה, סוכם על 1,000 משתתפים, על 700 משתתפים, בסוף היו מאות ספורות של משתתפים, וגם ההפגנה הזאת עברה בשלום. כדאי להזכיר בהקשר הזה, אבל, שבשבוע שעבר נעצרה מפגינה שריססה על בית של חבר כנסת את המספר 1400 על גדר הבית, והיא הוכנסה למעצר, ולאחר מכן בית המשפט גם אישר לה מעצר בית. וכאן בוודאי שלא מדובר על אדם שמהווה סכנה לשלום הציבור. עכשיו מדובר כאן בהחלט על החלטה מאוד מאוד קיצונית בהקשר הזה. נושא שני שאפשר לדבר עליו, נדבר עליו, זה על הנושא של חופש המידע. לפני 3 שבועות, חודש, הוצג תזכיר חקיקה שביקש בעצם לאפשר הערכה של 90 יום לבקשות על פי חופש המידע. זה היה מייצר איזשהו גלגל המנגנון של החוק הזה, שהמדינה יכולה הייתה להימנע מלתת תשובות לסוגיות של חופש המידע עד 7 חודשים. ואז נפתחה מערכה ציבורית כנגד הניסיון הזה. התירוץ היה המלחמה, כן? שלא, זה הקשר שלו לענייננו. שוב, אמרנו, חופש המידע זה חלק מהקשת של החירויות שמהוות את החופש לתקשר. הייתה תגובה ציבורית די מרשימה. לפי אתר הממשלה, 4,630 התנגדויות הוגשו לחוק הזה בתוך 72 שעות. הם היו צריכים להאריך את משך הגשת ההתנגדויות, שוב בדרך כלל נותנים לחוק 21 יום, כן? וכאן ניסו לעשות איזושהי חקיקה זריזה שתגביל את חופש המידע, ובסופו של דבר הדבר הזה בוטל, והממשלה חזרה בה מהכוונה הזאת, כך שגם לחץ ציבורי יכול לעזור במקרים כאלה. אחד החוקים המטורללים יותר, סליחה על הביטוי הלא אקדמי, שעברו בתקופת המלחמה, הוא התקנות שעוסקות בצריכת פרסומי טרור. כאן מדובר, כולנו, אני חושב כמעט כל, אני לא רואה אתכם, אז אני לא יודע מי נמצא כאן, אבל אני יודע שיש כאן הרבה חוקרי תקשורת, ואנחנו יודעים בתהליך התקשורתי יש לנו גם את הצד המוסר, וגם כמובן גם את המוען וגם את הנמען. כאן מדובר על חוק בעל ייחוד עולמי, שבו מאשימים את הנמען. אוקיי? מי שצורך את המידע הוא זה שעומד כאן לדין, וכאן מדובר על להעמיד לדין, לאסור למשך שנה, מי שצורך פרסומים שיש בהם, כמו שכתוב, מעודדים טרור. כלומר, גם אם אדם יש לו איזה, לא עלינו, מחלת נפש, והוא אוהב לראות את הדברים האלה, אז הוא גם כן יכול להיכנס בעניין הזה לבית סוהר, לא ברור אם זו למטרה כשרה. הנושא הזה, אגב, הגיע לדיון בחוות הדעת של משרד המשפטים, שנמסרה לכנסת בזמן חקיקת התקנות האלה. נאמר שאין דומה לחוק הזה בעולם,
אוקיי? יש שני מקרים שהם הזכירו שם, אחד בצרפת, שבה ניסו להעביר חוק כזה, בפעמיים בית המשפט העליון הצרפתי פסל אותו, אז לא הבנתי למה הם הביאו את הדוגמה הזאת, ואחר כך הם הביאו עוד דוגמה של בית המשפט, של בריטניה, שבה אסור לצרוך חומרים ברשת שעוזרים לקיים פעולות טרור, כלומר למשל הוראות איך להרכיב פצצה. אז זה לא בדיוק אותו דבר כמו המקרה שלנו. בסוף הגיעו לפשרה שסימנתי כאן באדום, שרק אם הנסיבות הן נסיבות של הזדהות עם ארגון הטרור, אז זה יהיה מוגדר כעבירה פלילית. עדיין מדובר כאן בחוק מאוד דרקוני, שכמו אמרו, אין דומה לו בעולם, והמילה נסיבות שמעידות על הזדהות עם ארגון טרור, כידוע, זה מאוד מאוד סובייקטיבי, וקבע בדרך מאוד מאוד סובייקטיבי. נושא אחר שעלה בשבועות האחרונים סביב המלחמה, זה הנושא של מעצרים סביב שיח ברשתות. וכאן אנחנו רואים שיש למעלה מ100 אזרחים נעצרו מפרוץ המלחמה, כמו שאתם רואים בידיעה מעיתון הארץ מתחילת נובמבר, זאת אומרת בחודש הראשון של המלחמה, עקב התבטאות ברשתות. וזה מדובר על מגבלה לא ברורה לחלוטין על חופש הביטוי. אני עוד לא ראיתי כתבי אישום בנושא הזה, אוקיי? בינתיים רק אנשים נעצרו, עוד לא ראינו כתבי אישום ועוד לא ראינו הרשעות. כך שזה שמשרד המשפטים אומר שהמדיניות מוכיחה את עצמה בבלימת האלימות, זה אמירה לחלוטין סובייקטיבית, משום שאנחנו לא יודעים אם הייתה יכולה להיות אלימות כתוצאה מהפרסומים האלה, אבל מדובר במגבלה מאוד מאוד משמעותית על חופש הביטוי, ואחד המקרים היוצאי דופן ביותר זה הסיפור של המורה מפתח תקווה, שמרבית הפוסטים, כן, הפרסומים שלו ברשת בכלל היו מלפני המלחמה. ככה ועסקו בנושאים של ביקורת על מדיניות צה"ל בעזה וכדומה לזה, והוא נעצר ל4 ימים על ידי בבית המשפט. בהחלט סוגיה שמעוררת הרבה שאלות. אחד מחוקי הטרלול שאנחנו נתקלנו בהם זה הניסיון להעביר חוק שיאסור את כל מי שפוגע במורל. עכשיו אני מצטער על השקף הזה, כמו שאתם רואים אותו בצורתו ככה מאוד, עד כל ההדבקות האלה, וזה רק בשביל להראות בין היתר גם את, סליחה שוב על הביטוי הלא אקדמי, את הפרטצ'יות שבהתקנת התקנות. כל מה שאתם רואים כאן אלה כל מיני הדלפות שהגיעו בדרך כלל לטוויטר או מה שנקרא איקס עכשיו, וכל מיני בלוני ניסוי לכל מיני תקנות, ואז בסוף, תכף נראה לאן זה הגיע בסוף, אבל אם תראו את הנוסח הראשון, בנוסח הראשון נתנו לשר התקשורת את האפשרות, אוקיי, לעשות כל מיני פעולות, אם הוא מזהה, שר התקשורת מזהה שיש הפצת ידיעות שיש בהם כדי לערער את רוח חיילי ישראל ותושביה בעמידתם בפני האויב. זה פשוט מדובר כאן באמת בניסיון דרקוני דרך תקנות שעת חירום להשתיק את הציבור, שבעצם יכולה להיות לו ביקורת לגיטימית על מעשיה של הממשלה. הנוסח הזה, כפי שאמרתי, הופיע אך ורק באיזושהי ידיעה עיתונאית, ומעולם אחרי זה לא הופיע אחר כך, מיד נסוגו ממנו, הגיעו לנוסח השני וצמצמו אותו לפגיעה ממשית בשלום הציבור ובביטחון המדינה, כמו שאתם רואים, וגם זה אחר כך צומצם עוד יותר. הגישו הצעה שלפיה שר התקשורת, עוד פעם, הוא צריך לעשות את זה, אבל צריך לקבל אישור של ועדת חוץ וביטחון, ובסוף בנוסח הסופי, כמו שאתם רואים, קודם כל לקחו את הסמכות הזאת משר התקשורת, זה דבר ראשון, העבירו אותה לשר הביטחון, כלומר אם שר הביטחון משוכנע, אז שר התקשורת בהסכמה של שר הביטחון רשאי לעשות, רצו בכל זאת לשמור על כבודו של כבוד שר התקשורת,
ובעצם כל המטרה של המהלך הזה בסוף הייתה כדי לאפשר את סגירת משרדי ערוץ אל-ג'זירה בישראל, וכשהתקנות עברו, ראש הממשלה הורה לא לגעת בסניף של אל-ג'זירה בישראל מסיבות פוליטיות, כי כמו שאנחנו יודעים, אל-ג'זירה או קטר שהיא המולדת של אל-ג'זירה מאוד קשורה לנושא של המשא ומתן מול החמאס, בעיקר בנושא של שחרור החטופים והשבויים. מה שכן, הקבינט אישר את סגירת ערוץ אל-מיאדין בישראל על פי התקנות האלה, אבל הערוץ הזה ממילא משודר דרך האינטרנט וכל אחד יכול לעקוף את החסימה הזאת אם הוא רוצה בכך. נושא מרכזי שצריך מאוד מאוד להטריד אותנו זה הסוגיה של החופש האקדמי. שר החינוך הוביל את המועצה להשכלה גבוהה, אחד הגופים הפחות מתפקדים במדינת ישראל, להנחות את האוניברסיטאות, להשעות סטודנטים וחברי סגל שעל פי תפיסתם יתמכו במעשי הטרור. אין הגדרה כמובן מה זה תמיכה, ולא רק שהוא הנחה אותם לעשות את זה, אלא שהוא גם הנחה אותם להעביר דיווח למועצה להשכלה גבוהה ולמשטרה על כל מקרה כזה, מה שהופך את האוניברסיטאות והמוסדות להשכלה גבוהה לסניפים של המשטרה והממשלה. ועד ראשי האוניברסיטאות בחצי קלאץ' שאמר מצד אחד אין בכוונתנו לקיים את ההוראה הזאת שקשורה להעברת המידע למשטרה, אנחנו לא נהפוך להיות מלשינים, אבל אנחנו כן נבדוק את כל התלונות של הסתה, וזה מעלה שאלה מאוד מאוד קשה בנושא של החופש האקדמי, משום שבעצם מה שאנחנו מזהים, כפי שמראה הידיעה פה גם כן מעיתון הארץ מתחילת החודש, במספר מוסדות להשכלה גבוהה משעים סטודנטים וחברי סגל לפני שיש הליך הוגן שמברר את מהות התלונה נגדם על פרסומים ברשתות החברתיות שהם עושים מחוץ לכותלי המוסד האקדמי. הליך שהוא מבחינה משפטית ללא ספק פסול. עוד סוגיה האחרונה שאני אעלה אותה רק במשפט אחד, כי גם היא קשורה במידה רבה לפגיעה בתקשורת במלחמה, היא לא משפטית דווקא, זה הנושא של להתעלם מהתקשורת. אנחנו רואים כאן 5 ראיונות שנתן ראש הממשלה לרשתות CNN, Fox ו-ABC בארצות הברית, בזמן שהוא מתעלם מהתקשורת הישראלית. גם זאת שאלה שצריכה לעלות בהקשר של חופש הביטוי וחופש המידע בתקופה של מלחמה. זהו, אז עד כאן 36 דקות על כמה המצב רע, ומכאן אני אשמח לענות לשאלות, או לקיים דיון, איך שבא לכם. טוב, קודם... אתה הבוס. טוב, טוב, אז קודם כל תודה רבה ומחיאות כפיים וירטואליות לעמית שבאמת ישב והכין ונתן לנו סקירה מאוד מקיפה של הנושא. אני רוצה לראות קודם אם יש שאלות מהקהל, אם יש למישהו איזו שאלה שהוא רוצה לשאול. אני רואה שאבי כבר הרים ונירית וגם פנינה, אז טוב, לא, במחיאות כפיים שזה הרמת יד. אתם מבלבלים אותי עם כל הסימנים. אז יש שאלה מהקהל? יוסי, כן, יוסי, ואז אלה. נתחיל עם יוסי, בבקשה. היי. היי. קודם כל שמחתי לשמוע את זה, זה הזכיר לי את שיעורים של משה נגבי, זכרונו לברכה, שלמדתי אצלו, ואולי... המורה של כולם. כן. אולי מזל שהוא לא רואה מה קורה עכשיו, לא יודע איך לומר. רציתי יותר לומר מאשר לשאול, שאני חושב שצריך לקחת ממש בזהירות את הנתוני סקרים שציינת, כי לצערי רוב הסקרים שמוצגים בתקשורת היום הם לא סקרים שאפשר להתבסס עליהם באמת. הם בטח לא מייצגים את החברה, למרות שאוהבים לקרוא להם מדגם מייצג. יש פער מאוד גדול בין התורה של מדגמים מייצגים האופן שבו עושים את הסקרים האלה, וחלק לא מדבר ספציפית על חברת סקרים מסוימת, אבל באופן כללי בחלק מהחברות פאנל האלה, בוא נגיד שהידע שלהם בדגימה והבנה של ניסוח של שאלות ואיך לבחור את האוכלוסייה היא לא מספיק טובה בשביל שאפשר להתבסס על זה. אז
לא הייתי אומר ש80% מהאוכלוסייה חושבים ככה, אלא 80% מאותו מספר נבדקים שהיו באיזה פאנל ספציפי שיש לו הטיה לכיוונים פוליטיים מסוימים, שזה אולי אומר משהו, אולי לא, אבל זה הערה אחת, ועוד, או אמירה, לא יודע אם הערה אפילו, ועוד משהו קטן, אני חושב, משה נגבי נהג לומר את זה הרבה, שיש לנו בעיה בחברה הישראלית של היעדר היסטוריה של תרבות דמוקרטית. אנחנו עדיין בתרבות השטייטל, ועדיין רואים את המדינה בתור האויב, הרבה פעמים, את הרשויות, ומי שמלשין לרשויות בתור מישהו שמלשין עלינו, ולכן נראה שיש לנו בעיה קשה של היעדר עומק ותרבות דמוקרטית שצריך לעבוד עליה עוד לפני שמגיעים לחלקים שבהם מדברים על דמוקרטיה ומה זה דמוקרטיה ומתי דמוקרטיה. זהו. אוקיי, אני לא בטוח שזו שאלה, לגבי הנושא של הסקרים מה שאמרת, ברור לי, אין לי ויכוח איתך, אבל אתה מסכים איתי ששקף כזה זה פרובוקציה מצוינת להתחיל הרצאה כזאת, אי אפשר לוותר עליו. אז מבחינה דידקטית הוא מאוד מאוד עוזר, זה נכון שיכול להיות שזה לא 80% אלא 78% או אפילו 60%. זה יכול להיות גם 10 אגב. יכול להיות, אני מתקשה, אבל זה מתחבר לי לנושא השני שהעלית, בנושא של התרבות הדמוקרטית. לא במקרה גם קשרתי בהתחלה, וגם אני עובד על מחקר כזה עכשיו, את הדבר הזה לאירועי השנה האחרונה בישראל. לא רק המלחמה קשורה לסוגיה הפוליטית שחווינו בשנה האחרונה ולניסיון ההפיכה המשטרי, אלא גם הניסיונות החקיקה בתקופת המלחמה קשורים לזה. ודווקא הדבר שמפתיע, אני רוצה להגיד, וזה בסקר הזה, ולכן אני לא חושב שזה בין 80 ל10%, אבל אני לא נכנס לזה, זה שאחד הדברים שאפיינו את השנה האחרונה, היה לפחות על פניו בצורה שטחית, עשה רושם של הציבור ישראלי הרבה יותר רחב ממה שחשבתי קודם, יש רגישות לסוגיות יסוד של השיטה הדמוקרטית וגם לשאלות הערכיות שלה, שבדרך כלל, בוודאי במערכת החינוך ובלימודי האזרחות, הן נדחקות לצד השאלות הארגוניות, ניהוליות של המערכת. ומסתבר שבשעת חירום, בדיוק כמו שישנה התופעה של ההתלכדות החברתית, שגם היא, יושב פה עקיבא כהן, אנחנו כבר לפני 15 שנה פרסמנו מאמר שמעלה בשאלה אם יש באמת התלכדות חברתית בחברה הישראלית על בסיס שימוש בשיחות טלפון בזמן חירום, אבל זה מעלה שגם לצד ההתלכדות החברתית, נניח שבאמת ישראל מלוכדת היום יותר, מסתבר שהעומק של המחויבות לערכים שבבסיס הדמוקרטיה הוא עדיין מאוד מאוד רופף. אוקיי, אלה סטודנטית של המהלך שאלה, נראה לי זה תורך. כן, אז באמת בהקשר לערכים הדמוקרטיים, מתחילת הדמוקרטיה גם הייתה דיקטטורה, אני מאמינה שזה ידע כללי שהיו ממנים דיקטטור בעתות מלחמה, נכון? כדי שישתלט על הדברים, מגבילים באמת הרבה מאוד זכויות, עד שנוכל לסיים את המלחמה, ואז חוזרים בעצם לדמוקרטיה אחריה. השאלה היא בעצם האם יכול להיות איזשהו איזון, בין כן, הרי המטרה של המדינה היא לנצח במלחמה. מה ההגדרה של ניצחון? אפשר לדבר על זה וזה לא הדיון פה, אבל המטרה היא לנצח במלחמה, ובסופו של דבר המדינה כמדינה לא יכולה להרשות את כל חירויות הפרט, כי יכול להיות שחלק מהחירויות האלה באמת יכולות לפגום בניצחון של המדינה. ולכן האם יכול להיות איזשהו איזון בין באמת ההגבלה של החירויות במטרה לנצח במלחמה ובין לאפשר כמה שיותר מזה. אז האיזון קיים, אמרתי בדברים שלי, האיזון קיים סביב אותו קריטריון שהוא מאוד מאוד אמורפי, שאומר פגיעה ודאית בשלום הציבור. זה הקריטריון שלפיו ניתן להגביל חירויות גם בזמן מלחמה. אני חושב שאנחנו לא צריכים רק לנצח במלחמה, כמו שאמרת, ניצחון זה שאלה מי ניצח, היא שאלה
שהיא בעיני המתבונן במידה רבה, אני חושב שגם צריך להיות מסוגלים להסתכל בראי בסוף המלחמה. ולשאול את עצמנו איך נהגנו ברגעי החירום האלה, והאם שמרנו על צלם האנוש שלנו, ובמיוחד על הערכים שבבסיס השיטה הדמוקרטית, שבעיקרם הם האמונה בשוויון ערך האדם ובחירויות שיש לו. וסביב הנושא הזה, שאנחנו יכולים לשאול הרבה מאוד שאלות, סביב התירוץ של הביטחון, יש הרבה מאוד, כמו שאנחנו, ואני לא נכנסתי לזה כאן, כי זה לא, הנושא הוא לא פוליטי, אבל אני חושב שדי ברור לנו, גם מפסקי הדין בנושא של ההפגנות, וגם אם תראי את הזהות של אותם אנשים שנעצרו בנושא של הפרסומים שלהם, שישנה הטיה מאוד מאוד ברורה כלפי חלקים באוכלוסייה, וזה לא רק על בסיס דעותיהם הפוליטיות, אלא גם על בסיס ההשתייכות האתנית והלאומית שלהם. ככה שגם בהקשר הזה אנחנו צריכים להיות מסוגלים להסתכל על עצמנו בראי כשהמלחמה הזאת תיגמר, ולשאול את עצמנו האם במקום שלא היה איש, אכן היינו איש, וזאת שאלה מאוד מאוד כבדה. אני חושב שהבן אדם הבא זה צביקה, ואז גלית. צבי, בבקשה. היי צביקה. היי, תודה עמית. אני רוצה 3 הערות. הערה ראשונה, אני חושב שההצגה שלך את הכתבים הצבאיים, או את העיתונות, אבל אני מדבר בעיקר על הכתבים הצבאיים, קצת עושה עוול לחלקם. אני אומר את זה מתוך מחקר שמתנהל כרגע במחלקה, חלקם אנשים מאוד רציניים, מאוד מרשימים, עצמאיים וביקורתיים, ועושים עבודה בהחלט מכובדת. הייתי אומר אפילו שחלק משמעותי מהעיתונות הכי רצינית בישראל מתנהל באזור הזה של העיתונות הצבאית. שוב, זה נחלתם של מעט מהכתבים, צריך לומר את זה. השאלה שלי אליך, יש 2 שאלות. אחת, מה בעצם אחראי לתופעות שמנית? האם זה הוואקום שמושך אליו כל מיני רעיונות הזויים, או שהאם הרעיונות האלה מגיעים מיד ריכוזית? מה הגורם שעומד מאחורי זה לדעתך? הגורם המבני, ברור שיש וואקום מסוים בתחום חופש הביטוי בישראל, וברור שהמלחמות מגרות את המצבים האלה, אבל השאלה היא, מה עומד מאחורי זה? האם יש פה עניין מבני? והשאלה השנייה היא, האם אתה, כמי שחופש הביטוי מאוד מאוד יקר לו, איפה אתה מכיר בצורך להגביל? איפה לדעתך, כשאתה מסתכל עם כל הרגישויות לחופש הביטוי, אתה אומר, במקומות האלה, או בנסיבות האלה, או סוג כזה של התערבות מקובל עליי, לעומת אחרים שאינם מקובלים? אז תראה, קודם כל לגבי ההערה הראשונה שלך, אז אמרתי, מדובר באמת על, אני לא נקבתי בשמות, יש אומנם הרבה פרשנים צבאיים ועיתונאים שהם מעולים ועושים עבודה נפלאה, אבל לא הם הבעיה, מבחינתי. לגבי שאלתך לגבי המקור של הדבר הזה, אז אני חושב שזה גם כן מתחבר לדברים שאמרתי קודם, יש לנו דפיציט, הדפיציט הדמוקרטי אני קורא לזה, יש לנו איזושהי, השיטה שלנו מתמקדת, ההבנה של השיטה שלנו מתמקדת בטענה שאנחנו דמוקרטיה בגלל סוגיות מבניות, ולא בגלל ההיבטים הערכיים של השיטה הדמוקרטית, ואני חושב שחלק גדול ממי שבשלטון היום, אבל גם בשלטונות קודמים, כן, אני לא חושב שאנחנו כולנו מכירים את המגבלות על חופש הביטוי שניסה בן גוריון להטיל, שוב, האוניברסיטה שלנו קרויה על שמו, צריך להיזהר בכבודו, אבל הסוגיה הזאת של הניסיונות להגביל את חופש הביטוי הם בהיסטוריה הישראלית הם חובקי שלטון מכל המפלגות והצדדים, אבל יש לנו דפיציט דמוקרטי, יש לנו חלק גדול מאוד משרי הממשלה וחברי הכנסת, כמו שאנחנו יודעים, שאין להם עומק של חשיבה ועשייה בתחום התפיסה הערכית של הדמוקרטיה, משום שהם באים מתפיסות פוליטיות ותפיסות ערכיות אחרות שדמוקרטיה איננה המרכיב המרכזי שלהם. לגבי השאלה שלך, אני חושב שהנושא היחיד שמצדיק הגבלות זה סיכון חיי אדם. כל מה שקשור לסיכון חיי אדם, אז צריך שאפשר יהיה להגביל אותו, ואני חושב שרוב האנשים גם כן יעשו את זה מבלי שצריך יהיה להטיל עליהם קנסות ואיסורים. אני חושב שפטפוט ברשתות וכל מיני מודעות והודעות
כולנו, יש פה חוקרי תקשורת פה, כולנו מכירים את סוגיות השפעת התקשורת וכל הדברים האלה. יש בוודאי היום, כאשר ישנה כזאת אינפלציה של ערוצים ומקורות וידיעות ואינפורמציה ודיסאינפורמציה ברשת, דווקא המחשבה שאיזושהי אמירה ברשת יכולה לגרום לסכנה לחיי אדם היא לדעתי בספק גדול מאוד עד מופרכת. ואני חושב שצריך להסיר ידיים מעל המגבלות האלה. אוקיי, תודה עמית. גלית ואז פנינה, בבקשה גלית. תודה עמית על ההרצאה. אני תוהה איך אתה לוקח את הדברים שהצגת ומתרגם אותם לתיאוריה. אני יודעת שעסקת הרבה בגישת היכולות בשנים האחרונות, ואני בעיקר סקרנית לשמוע אם מתוך תיאור המצב אפשר להסיק משהו לגבי הגישה הזאת, והאם היא משתנה בין מצב של שלום יחסי לעומת מצב של מלחמה. אז אני אומר לך, הספר הבא שהיה אמור להיכתב, אם היה שבתון נורמלי ולא מלחמה ברקע, אז הוא פיתוח של העולם של היכולות. התחלתי לזה בראשית דבריי, דיברתי על הזכות לתקשורת. הרעיון של יכולות זה החיבור שבין יכולות ובין מדיניות ציבורית וחקיקה ושלטונות, הקישור ביניהם הוא שהמדיניות צריכה לאפשר לאנשים לממש את היכולות שלהם. ואחת מיכולות הבסיס היא, שעליה יצא הספר שלי לפני חצי שנה, היא היכולת לתקשר. ואנחנו צריכים, המדיניות צריכה להיות המאפשרת בצורה המקסימלית של היכולת של אנשים לתקשר על כל היבטיה. לתקשר, כלומר לדבר, כלומר לקבל מידע, כלומר אפשר להזדהות עם אחרים, כלומר כל מיני סוגיות שעולות בהקשר הזה, ואספתי למשל הרבה חומרים כאלה בנושא דווקא בחקיקה של ההפיכה המשטרית, שזה היה נושא שעסקתי בו, חשבתי שעל זה יהיה הכתיבה יותר, עכשיו במלחמה הוסיפה לי רק בעניין הזה. ניתן דוגמה קטנה, כל החקיקה שעסקה בנושא, והיו איזה 10 הצעות חוק שעסקו להגביל הנפה של דגלים פלסטינים בקמפוסים של האוניברסיטאות. זה פגיעה ביכולת ההזדהות, שזה דבר שזה אחת מהיכולות הבסיסיות של אדם כדי שיוכל לפתח זהות. והנפה של דגל בכל הכבוד איננה מסכנת חיי אדם. כך שהדבר הזה מתחבר לי מאוד מאוד לסוגיה של יכולות, משום שכדי לאפשר לאנשים יכולות, צריך שיהיה להם חופש. בעצם זאת הסוגיה, וצריך להיות להם משהו שאנחנו הגדרנו בכתיבה שלנו בחומרים האלה, שיהיה שוויון בחופשים. כלומר שהחירויות שנתונות לכל האזרחים תהיינה שוות. זאת נקודת המוצא. וגם המלחמה, מן הסתם, עוד מלחמה מורכבת כמו אצלנו, כאשר ישנן הסוגיות הלאומיות המאוד מורכבות שלה, מעלה גם את הנושא הזה. אני מקווה שנתתי לך תשובות לעניין. תודה. אני רק חייב לשאול עמית שנייה אחת לפני שפנינה שואלת, כשאתה מדבר על סיכון חיי אדם, זה עובד בשתי הצדדים או שזה חל רק על אזרחי המדינה? כלומר, אני אומר משהו שיכול לסכן את הציבור הישראלי, אני גם יכול להגיד משהו שמסכן את הציבור הפלסטיני לצורך העניין, שלמשל צריך למחוק אותו, אז זה זכות, מה שאתה מדבר עליו זה סכנה לאזרחים של המדינה? אני לא חושב שאם אתה אומר שצריך למחוק את הציבור הפלסטיני אתה מסכן אותו, זה לחלוטין אמירה שהרי אין לך יכולת אמיתית להשפיע על המדיניות ולגרום לחסל אותו, זאת הנקודה שלי. דעות זה דבר בסדר, אנשים אומרים דברים איומים ונוראים, אלה החיים, אנשים אומרים דברים איומים ונוראים, אנחנו צריכים ללמוד לחיות עם זה שאנשים אומרים דברים איומים ונוראים, בייחוד בתקופה כזאת. לסכן חיים זה לעשות דבר שיכול לפגוע בשלומם של החטופים, זה נקרא לסכן חיים, לפרסם שם של מישהו, לפרסם אינפורמציה לגביו שיכולה לסכן את חייו, לא להביע דעות מופרכות ככל שיהיו שקורות לאלימות כזאת או אחרת. מי יודע מי משפיע יותר, יש לנו שרי ממשלה ששום איסור לא מגביל אותם, ודברים שהם אומרים אוזניים תצילנה. פנינה בבקשה, תורך, סליחה. תודה עמית, נהניתי מאוד. הנה, אהלן. היי, כן, כיף להיפגש לפחות ככה. כן.
נורא מעניין אותי לעשות השלכה מההתייחסות למה שקורה בזירה המקומית, על כל המאפיינים הייחודיים של הזירה הזאת, למה שקורה עכשיו בחו"ל. אני רואה למשל ברשתות החברתיות, אני רואה המון התעסקות בפער הזה שבין הרצון לשמר ערכים דמוקרטיים וחופש הביטוי וההפגנה וכולי, לבין הפחד שהמון אנשים מרגישים. ואני רואה ממש המון תגוביות של אנשים פרטיים שאומרים מה עשינו לעצמנו, או מה עכשיו קורה כשבעצם אנחנו נותנים לקבוצת אנשים שאנחנו לא כך יודעים מה פוטנציאל האיום שלהם, להפגין, להוריד דגלים לפעמים של אנגליה ולתלות דגלים אחרים ולקרוא כל מיני קריאות מסיתות. המון התעסקות בזה ברשתות החברתיות. ומעניין אותי, ככה אני הרבה שואלת את עצמי בימים האחרונים, אם כל מה שקורה בארץ בעצם עכשיו עתיד לקרות באירופה, מערב אירופה, אולי ארצות הברית. רואים את זה גם קצת בהקשר לאוניברסיטאות בארצות הברית עכשיו. אני זוכרת שבתואר הראשון כשהייתי לפני 500 שנה כתבתי עבודה על איך דמוקרטיה צריכה ועד כמה היא צריכה ואיך היא צריכה להגן על עצמה מפני מי שיכול להחריב אותה באמצעות הכלים שהיא עצמה נותנת. וזאת שאלה שעכשיו אני חושבת שאין אדם שלא שואל את עצמו, ומעניין אותי איך אתה מקשר למה שקורה בארץ למה שקורה ואולי גם יקרה בזירות אחרות. טוב, זה מורכב, ואני מקווה שאני מבין בדיוק למה את מתכוונת בהקשרים האלה. תראי, דמוקרטיה מתגוננת זו דוקטרינה שהיא לגיטימית, ובהחלט הדמוקרטיה צריכה להגן על עצמה בפני אלה שבאים להחריב אותה. בישראל החקיקה אצלנו יצרה איזשהו מנגנון כזה, לפחות שמגביל לבחירה לכנסת של מפלגות שמתנגדות לשיטה הדמוקרטית, או מה שקוראים לקיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, וזה אמור להגביל את ההשפעה שלהם על יכולת לרסק את הדמוקרטיה עצמה. אגב, שוב, אפרופו, אני עדיין כועס על הניסיון ההפיכה המשטרי, אז כל הדיבור שנעשה אז בזמנו, המקרה היחיד שבו פסלו מפלגה בישראל, עוד לפני שהייתה הסמכות לוועדת הבחירות לפסול מפלגות, הייתה המפלגה של ערביי ישראל, ולא המפלגות גזעניות של יהודים. אבל נשים את זה כרגע בצד. לגבי מה שקורה, תראי, אני לא יודע בדיוק למה את מתכוונת לגבי מה שקורה בחו"ל, אני יכול לתאר מה שקורה באוניברסיטאות, אני נמצא בניו יורק השנה, האמת היא שבת זוגי שהיא עיתונאית, היא כתבת פה של הארץ, אז היא יותר הולכת להפגנות האלה באוניברסיטאות ממני, אבל אני עוקב אחרי זה, וגם מרצה באוניברסיטאות שונות, ורואה את התגובות שיש גם להגעה שלי, שאגב, סתם שוב אני שם את זה הכל בסוגריים, אני לא רוצה לבזבז על זה זמן, אבל שבוע שעבר הייתי באוניברסיטת טקסס, נתתי הרצאה, באמת להרצאה שלי המוזמנת, שפרסמו מראש וכל זה היה קהל והכל היה בסדר, אבל איזשהו מרצה שם לעיתונות בינלאומית, הוציא מייל לכל הפקולטה לתקשורת של אוניברסיטת טקסס, שתבינו, הפקולטה לתקשורת באוניברסיטת טקסס זה 5,000 סטודנטים, כן, זה טקסס, והוציא הודעה שיהיה פרופסור שכטר מגיע והעיתונאית של הארץ, ומי שרוצה לבוא לדבר על מה שקורה עכשיו בארץ אז מוזמן. הגיעה סטודנטית אחת לדיון הזה, זאת אומרת זה לא באמת מעניין בהרבה מקומות, זו אוניברסיטה מאוד לא פוליטית, אוניברסיטת טקסס כמובן, יחסית לקולומביה ו-NYU שנמצאות כאן במרחק קצר מאיפה שאני נמצא. אבל ניגע בעניין עצמו, יש פה בלגן קצת במה שקרה כאן. יש צד אחד, זה הנושא של ההצהרות של נשיאי האוניברסיטאות למיניהם, והסנאטים של האוניברסיטאות, וכל מיני זה שהם בעד או נגד, או כן הזדעזעו מהטבח או לא הזדעזעו מהטבח. העניין הזה לא קשור לסוגיות חופש הביטוי, הוא קשור לשאלה של איזה תפקיד ציבורי יש לאקדמיה, אם בכלל במצבים כאלה, זה לא לגמרי הנושא של ההרצאה שלי, אני חושב כולם למדו לקח, אני לא חושב שנשיאי האוניברסיטאות בארצות הברית צריכים להביע דעות על מה שקורה במדינות אחרות, ובזה הם יפתרו את עצמם הרבה מאוד בעיות. שאלה אחרת היא שאלת האלימות כלפי סטודנטים, בייחוד כרגע סטודנטים יהודים, שמפוחדים
כתוצאה מהאלימות שמופנית עליהם על ידי סטודנטים שתומכים כרגע, תומכים לא ברור במה הם בדיוק, אני יכול להגדיר בדיוק במה הם תומכים. זאת סוגיה חמורה, אבל זו סוגיה שהיא שוב פעם חורגת משאלת חופש הביטוי. ברגע שאנחנו עוברים לאיום פיזי על סטודנטים, למשל במקרה אתמול, שוב, זוגתי עוסקת באיסוף חומר על הנושא הזה של תחושת הביטחון של סטודנטים יהודים בקמפוסים, וסטודנטית מאוניברסיטה כאן לא רחוקה אמרה לה לאחרונה יש עלייה גדולה מאוד בהגעה של סטודנטים להלל, כן? שזה כאילו המועדון של הסטודנטים היהודים. הסטודנטים היהודים מחפשים מקום להתחבא בו, להיות מוקפים באנשים שחושבים כמוהם, אבל שוב, זו סוגיה של אלימות, זה לא סוגיה של חופש ביטוי, וצריך תמיד להדגיש, הביטוי, הניסיון של אוניברסיטאות פה להגביל את הביטוי של קבוצות סטודנטים מסוימות, זה רק יגרום לטעמי, רק להתפוצצות יתר של הבעיה, שיתנו להם להפגין כמה שהם רוצים. מה שכן צריך להשתלט עליו זה הנושא של איומים, וכמובן שהפגיעה הפיזית בסטודנטים, וכן, יש עלייה של אנטישמיות פה, אין ספק בכלל. אבל שוב אני אומר, ברחובות ניו יורק, מיטב, כמו שאני רואה, הולכים אנשים עם כיפות, גם באוניברסיטת טקסס השבוע, ראינו, יושבים אנשים, אפילו סטודנטים דתיים עם כיפות, ישבו בבתי קפה, ולא נראה היה שהם מפחדים להסתובב שם. אז צריך ככה לאזן בין מה שקורה בתקשורת ומה שקורה בפועל, ושוב הראייה שלי היא מאוד מאוד צרה, עוד פחות אפילו מאשר הסקרים שיוסי ידע להם ביקורת. יש לנו עוד שאלה אחת לפני שאנחנו מגיעים ל9, אולי נחרוג כמה דקות. ג'יהאד, אתה הרמת את היד, אם אני אומר את השם נכון. אהלן ג'יהאד. אוקיי, היי עמית, מה שלומך? יש לי שאלה שזה בתחילת השקף הראשון או השני, קשרת בין בעצם את החופש הביטוי לעניין הדמוקרטי. ואני תוהה, הרי כולנו יודעים, זה לא סוד, שיש מגבלה של חופש הביטוי של החברה הערבית במדינת ישראל. ולא קשור למלחמה, גם לפני המלחמה. האם אתה חושב שזה השתתפות המועטה של החברה הערבית בהפגנות בכלל, ובהפגנות נגד ההפיכה המשטרית קשורה לזה? או מה אתה חושב על הקשר ביניהם? תראה, נחזור, אני בזמן ההפיכה המשטרית הייתה לי שיחה עם חבר הכנסת מנסור עבאס, והוא אמר לי, בהתחלה הלכתי להפגנות, אחר כך הבנתי שזה עסק שלכם היהודים, והחלטתי להפסיק ללכת. עכשיו זה עניין פוליטי לחלוטין, זה היה ככה הוא ראה את הדברים, ואני די מבין מה הוא אמר. אני חושב שלפעמים מאבקים פוליטיים מקבלים צבע כזה או אחר, בלי קשר למגבלות החוקיות שקיימות. הדפיציט הדמוקרטי בישראל, הדבר החמור ביותר שבו, זה כמובן זה האפליה הממוסדת של החברה הערבית, וזה הדבר הראשון שאנחנו צריכים להתגבר עליו. במסגרת המהלך שלנו, כמו שאמרתי לגלית קודם, לזה ששוויון ערך האדם הוא הערך הבסיסי של דמוקרטיה. אין ספק שגם בתופעות שאנחנו רואים עכשיו, בזמן המלחמה, עיקר המגבלות על חופש הביטוי הם על האוכלוסייה הערבית. אם זה קשור למגבלות על מרצים, אם זה קשור למגבלות על סטודנטים, אם זה קשור על הגבלת זכות ההפגנה, בלי ספק מכוונת בעיקר כנגד האוכלוסייה הערבית, למרות שהאוכלוסייה הערבית קיבלה ציון לשבח ממפכ"ל המשטרה באחד הדיונים הראשונים בכנסת, שאמר שהאוכלוסייה הערבית מתנהגת למופת. אני לא חושב שהאוכלוסייה צריכה לקבל ציונים ממפכ"ל המשטרה, אני חושב שלאוכלוסייה הערבית מגיעות את אותם הזכויות שיש לאוכלוסייה היהודית ולאוכלוסיות המיעוטים האחרות שקיימות כאן, ואני בהחלט מסכים איתך שזאת סוגיה שעליה דיברתי כשאמרתי קודם, שכשתסתיים המלחמה אנחנו צריכים להסתכל בראי ולשאול את עצמנו האם נהגנו על פי הערכים שעליהם אנחנו מדברים כל הזמן. במדינת ישראל היה מהלך שמאוד, אני חושב, משמעותי, וגם אתה שותף לו, של יצירת חברה משותפת שאפשר להתכבד בה, בוודאי בעולם האקדמי. ספגנו מכה במלחמה הזאת, ואני מקווה
שנתגבר עליה, אבל זה בוודאי ביסוד השיטה הדמוקרטית, השאלה הזאת של השוויון. לא, עמית, אתה לא ענית על השאלה. אוקיי. כאילו, השאלה הייתה, האם בעצם הגבלת חופש הביטוי של החברה הערבית, האם הוא בעצם מה שמשפיע על מגבלת השתתפות של החברה הערבית במשחק הדמוקרטי, בוודאי. כולל בעצם את ההשתתפות שלהם בהפגנות, שזה חלק מהמשחק הדמוקרטי. בוודאי, אבל אמרתי, אין לי ספק שהאצבע, נקרא לה, האצבע או הזרוע המגבילה של חופש הביטוי, מופנית בעיקר כלפי הציבור הערבי, בוודאי בתקופה הזאת של המלחמה הזאת, או של אירועים קודמים, וזה חלק מהדפיציט הדמוקרטי של השיטה הישראלית, של האפליה השיטתית הממוסדת רבת השנים כלפי האוכלוסייה הערבית. אני מסכים איתך בזה ב1,000%. מבחינה פורמלית אנחנו מסיימים ב9, אבל עמית, אם יש לך עוד טיפה כוח, יש לנו עוד 2 שאלות מהקהל, שאולי ניקח אותן, חלק מהאנשים צריכים לעזוב אותנו, אז אנחנו נבין את זה, אבל... לכל עוד הוא יחכה. אוקיי, יש לנו כמה שאלות. אוקיי, אז אני חושב שזה היה משה, ואז עקיבא, ואז אבי. אז משה, בבקשה, אתה ראשון. היי עמית. אהלן. מה נשמע? קודם כל, תודה רבה, החזיר אותי קצת אחורה בזמן, ההרצאה. היית עוזר ההוראה שלי בקורס דיני תקשורת, אין מה לעשות, כן. אז אני רוצה רגע אז כן להתחבר לזה, ורגע לשאול משהו שיותר קשור דווקא בתיאוריה של חופש הביטוי, ובהצדקות. כל ההצדקות האלה, בוודאי החיפוש אחר האמת, הן הצדקות שבאו לעולם בתקופה מאוד מסוימת, ובמציאות תקשורתית מאוד מסוימת. אנחנו היום במציאות תקשורתית אחרת לגמרי, היום כלכלת תשומת הלב השתנתה, והנגישות לבמות היא הרבה יותר גבוהה, ומנגד חופש הביטוי הוא קיים, וחופש השמיעה דווקא הוא זה שנפגע, ובמקרים רבים גם הביטוי הופך להיות לכלי נשק נגד הביטוי. אז בעצם השאלה היא, האם בעקבות ההשתנות הזו של המציאות התקשורתית וכל מה שאנחנו חווים כרגע, יש עדיין הצדקה ערכית לרעיון שההתמודדות היא הגברת האמת ולא מניעת השקר. או במילים אחרות, האם בכל זאת היום במציאות התקשורתית החדשה יש מקום לשקול מחדש את הנחות היסוד האלה שהם של עידן אחר? אז אני אשיב בקצרה, כי אני רוצה להעריך לאנשים. אני אומר לך, באמת, התגובה התיאורטית לשאלות של שקר בתקשורת תמיד הייתה more speech. אם יהיה עוד ועוד ועוד, אז אנחנו נוכל להתגבר על זה באמצעות השיח. אנחנו נמצאים היום, אני מסכים איתך, במקום שהוא גם טכנולוגית, וגם יש כאן חוקרים שעוסקים בנושאים האלה, שמאפשר, ובוודאי עכשיו בעידנים החדשים של הבינה המלאכותית, שמאפשר לנו הפצה של שקרים בצורה הרבה יותר מרוכזת ובצורה הרבה יותר משכנעת. אני חושב שצריך לייצר מדיניות שמתמודדת עם השקרים האלה. אני אישית הופעתי בנושא הזה בכנסת הקודמת, הכנסת הנוכחית לא כך התעניינה בנושאים האלה, בסוגיה של חדשות הכזב והדרך למשטר אותם. זו שאלה עקרונית שמחייבת, כן, בהחלט יכולה לייצר חשיבה חדשה לגבי סוגי המגבלות, אבל אני לא חושב שהיא משנה את הרעיונות, את הסיבה לשמר את חופש הביטוי ולהגן עליו. אני חושב שהסוגיה העקרונית מדוע צריך אותו לא השתנתה. אבל בגלל השתנות הטכנולוגיה מחייבת אותנו לייצר כלים חדשים, להתמודד בייחוד עם הניסיון להוביל אנשים לעשות מעשים שמונעים על ידי אינפורמציה שהיא שקרית. וזו שאלה מורכבת, תשובה קצרה, אבל אני מסכים שצריך לעשות משהו, אבל הוא לא משנה את הערכים הבסיסיים ואת ההצדקות הבסיסיות לחופש הביטוי.
אוקיי, תודה רבה. עקיבא כהן, טוב לראותך, בבקשה. היי עקיבא, אהלן עקיבא. שלום חברים. אני לא רוצה לשאול שאלה, אני רוצה להעיר הערה, וקצת להסיט את הדיון לכיוון אחר, ברשותך עמית, כי מן הסתם אתה מסתכל על הדברים בעיקר בכובע של משפטים, עורך דין, מהכיוון הזה. אני בא מכיוון קצת אחר של סוציולוגיה, פסיכולוגיה חברתית, ואני רוצה להזכיר לכולם, לפני 50 שנה, לא כולם אולי עסקו אז במחקר, אבל אני בעוונותיי הרבים כבר הייתי אז קצת מעורב, ואליהו כץ זיכרונו לברכה, בתיאוריית השימושים והסיפוקים, בעקבות מלחמת יום הכיפורים, אני זוכר שיחה ארוכה ואחר כך מחקר שבא בעקבותיו, דובר על 4 צרכים שיש לציבור בעת מצבים כמו מלחמה, ואלה הם הצורך הקוגניטיבי, לדעת להבין מה קורה, הצורך האפקטיבי, קרי גאווה במדינה ומורל גבוה, ליצור מורל, הצורך האינטגרטיבי, בעיקר נושא של אמון במנהיגות, והצורך האחרון שהוא לגמרי שונה זה הצורך האסקפיסטי לברוח מן המציאות. עכשיו אתה הזכרת את העניין של המורל, ואני חושב שצריך גם להסתכל מנקודת הראות של הציבור. בסוגריים אני אומר שאני מתרשם ממש שמח לראות איך אפשר לעשות מחקר על מה שקורה בישראל כשיושבים בניו יורק, בזכות הטכנולוגיה של היום, באמת, איסוף הנתונים ואתה כאילו נמצא כאן, אבל אני לא מניח שאתה חי כרגע את מה שהציבור חי פה. אני לא. במובן הזה שהציבור יושב וחשוף, אם כי בזמן האחרון קצת פחות, אבל אני מניח שהלילה ומחר ומחרתיים תהיה שוב עלייה. כמות השיעבוד לתקשורת, בעיקר הטלוויזיה, זה תופעה מדהימה. ובין היתר העניין של המורל, אני חושב על המורל של הציבור. מה תפקיד התקשורת ביצירת מורל? בהספקת מידע ותכנים שיעלו את המורל, ואותו דבר לגבי הצורך באמון של המנהיגות, כל עוד המנהיגות היא whatever it is, כלומר אלה המנהיגים שלנו. ולכן אני חושב שצריך להסתכל על זה גם, אפשר להסתכל על זה גם מהנקודה הזאת, והשאלה אליך, אולי בכל זאת שאלה, איך אתה רואה אם יש סתירה בין הדברים, או שאתה רואה שהדברים יכולים ללכת ביחד? תראה, זה אני מאוד, אתה יודע, אתה מכיר אותי, לא 50 שנה, אבל אנחנו מכירים 30 שנה. למי שלא יודע, יש לנו ספר, יש לנו מאמרים משותפים. אני מסתייג בדרך כלל מניסיונות של המדינה, מה שנקרא לעשות מורל. זה לא דבר שהמדינה צריכה לעסוק בו, זה מוביל אותנו למחוזות מסוכנים לדמוקרטיה. ההתייצבות הזאת היא כשהמורל, תמיד כשאני חושב על מורל, אז אני מיד נזכר כמובן בחוויה שלי בצופים, בשירים וגם קצת מהיציע של הכדורסל והכדורגל. אבל אני לא חושב שזה התפקיד של המדינה. אני חושב, אני לא חווה מה שאתם חווים, אין לי ספק בזה בכלל. אנחנו מאוד מאוד חשופים כאן לתקשורת, פשוט השעות שונות, אז אנחנו רואים באחת את החדשות של 8, ואנחנו רואים את כל הערוצים, יש לנו את האפליקציות של כולם, ובאמת, ולא יודע, המצב יותר גרוע, אני גם, כפי שאתה יודע לך, נשוי בעוונותיי לעיתונאית, אז כל הזמן אנחנו נמצאים בחיבור למה שקורה. כן, הצריכה הזאת היא מטמטמת, ואגב, חלק כאן, שוב, אנחנו נכנסים למקומות אחרים, חלק מחינוך לתקשורת צריך לחנך אנשים לא לצרוך כל כך הרבה תקשורת.
אתה כתבת על זה, על הצפה של אינפורמציה וחדשות ודברים. זה מטורף, ובייחוד מה שקורה עכשיו עם הסרטונים ועם כל הדברים האלה. אני אישית נמנע מזה. אני במודע נמנע מלצפות בסרטונים. אני לא רואה לא ראיתי שום דבר זה. מספיק לי שאומרים לי שהיה, אני מאמין שהיה ואני יודע שהיה. אז אני חושב אבל אני חושב שזו סוגיה אחרת, זה לא סוגיה שצריכה להיות מוסדרת על ידי חקיקה. זה סוגיה שצריכה להיות מוסדרת על ידי חינוך. חינוך לצריכה ביקורתית של תקשורת, אחד הנושאים שהוזנחו אצלנו והפך להיות, זה גם מתקשר לשאלה בנושא של חדשות הכזב, השאלה שאלה משה קודם. אין ספק שצריך לחנך את הציבור, לצרוך תקשורת בצורה מיודעת, וזה דבר שהוא חלק מהמאבק שלנו, אבל זה לא בדרך של חקיקה. אוקיי, שני חברי סגל מסיימים את ה-Q&A, אבי ואז נועם. אהלן, עמית, תודה על ההרצאה מאוד מעניינת. השאלה ברכות שלי... על הקביעות, וברכות על הקביעות, אבי, פה אני אומר לכולם. כן. תודה רבה, תודה רבה. השאלה... איפה אתה נעלמת? אבי, הוא התנתק. אבי לא יכל לשאת את הברכות. נועם, תשאל אתה, לא, אני פשוט, אני אקפוץ לדיון, כי אני ואבי התכתבנו בינינו, ואנחנו אמרנו שאנחנו הולכים לאתגר אותך עכשיו. אל תשכח שאתה חוזר, וזה אני עדיין, כן. אני לא יודע לאן אבי רצה לקחת את השאלה, אבל אני כן אקח את זה לעולם שלי. אתה, גם מהיכרותנו רבת השנים ובאופן כללי, אתה תמיד מחזיק את הטענה שחופש הביטוי לא פוגעים בו, אלא אם כן יש סכנה ברורה לשלום הציבור. זו התפיסה הליברלית הקלאסית. בעולם תוכן שאני מגיע ממנו, יש דוגמה בולטת לרגע שבו אנחנו כן מוכנים לפגוע בחופש הביטוי, והוא כשזה מגיע להכחשת שואה. עכשיו, אפשר לבוא ולהגיד, זו אגב עמדה לגיטימית, אני חושב במובן מסוים, שהכחשת שואה אינה מהווה סכנה לשלום הציבור, ולכן אין סיבה לאסור אותה בחוק. אבל גם במדינות הכי ליברליות זה לא התפיסה המקובלת. נגיד, יש אמירה ערכית ששואה לא מכחישים, אולי חוץ מארצות הברית במדינות אירופה, שואה לא מכחישים. עכשיו, אפשר לבוא ולהשאיל את הסיטואציה הזאת, לשאול את הסיטואציה הזאת אלינו, ולבוא ולהגיד, לא יודע, מי שמכחיש את הטבח ביישובי העוטף, חופש הביטוי שלו צריך להיות מוגבל. השאלה איפה, אז אם יש לנו דוגמה היסטורית לרגעים שבהם אנחנו כן מוכנים להשעות את חופש הביטוי, מי אמר שאנחנו לא ברגע מקומי שמצריך מדיניות כזאת גם אצלנו? לא יודע, תהייה. אז אני אענה בקצרה, כי אני רואה שגם אבי חזר בינתיים. אני כמובן מתנגד לכל החוקים שאוסרים על להכחיש את השואה. זה במדינות אירופה לא במקרה, יש להם פשוט רגשי אשם. זה לא קשור לאמת ושקר, זה קשור לפוליטיקה ולפוליטיקת האשמה. אם הם היו קצת, בייחוד, טוב, לא ניכנס לכל אחת מהמדינות האלה, אבל אם הם היו אחרת לפני 100 שנה, אז 80 שנה, לא היינו במקום שאנחנו נמצאים בו היום. אז... לא היה מה להכחיש. לא היה מה להכחיש, בדיוק. אז אני מתנגד לחקיקה מהסוג הזה, וכמובן כל הניסיונות של החקיקה שאצלנו, ובוא, לא רק עם עקיבא כתבתי, גם איתך כתבתי, ואצלנו ישנם חוקים שאוסרים לציין את הנכבה, ושוב, מאוד מוגבלים, ותמיד אין להם בעצם שום משמעות טכנית, אבל החוקים האלה למיניהם אין להם הצדקה, כי זה אפילו לא מגיע למקומות שמשה דיבר עליהם. זה לא במסות כאלה שצריך לחשוב על הפתרונות הטכנולוגיים שיפתרו אותם. מכחישי שואה זה סוגיה שאנחנו צריכים להתמודד איתה בכלים של חינוך ושל הוראת ההיסטוריה. זה גם מסביר למה אי אפשר להפסיק בבת אחת את הלימודים ההומניים, יש פה דוד, אנחנו הרי, ונירית פה גם כן, הדקנית הנוכחית, אנחנו יודעים את המאבק שאנחנו מקיימים על מדעי הרוח ועל החשיבות שלהם. והחשיבות שלהם גם במסגרת החינוך היסודי והתיכוני,
של חינוך להיסטוריה ופילוסופיה וכל השאלות האלה, שם הפתרון, לא בלהגביל את השיח, ובטח לא בסוגיות כאלה כמו הכחשת השואה. ששם אנחנו מדברים על אירוע היסטורי שקרה לפני 80 שנה, יש לנו את ההוכחות לזה שהוא התרחש, וצריכים לחנך אנשים לדעת להשתמש בכלים שמאפשרים להם ללמוד את ההיסטוריה, ולדבר בצורה מיודעת ומודעת. עכשיו אני יודע שאני מדבר על דברים ערכיים וזה, ורוב הציבור הוא לא וכו', וכל ההערות האלה מוכרות לי, אבל גם אי אפשר להתנסה על הציבור. אנחנו נמצאים בתוך, האתגרים שאנחנו נמצאים בהם לדמוקרטיה הם יותר גדולים לדעתי מאשר השאלות האלה. אבי, אנחנו קטענו אותך, כי אתה מרוב התרגשות שם קטעת את הזו. אני שמעתי חצי מהשאלה של נועם, ונראה לי שזה ככה ממשיך באותו כיוון. מה שאני רציתי להגיד זה שאני מרגיש שכאילו כל הדיון שלנו, כשקראתי את הכותרת של ההרצאה ואת התקציר, אז היה נראה לי שהולך להיות פה משהו סוער במיוחד. זאת אומרת, חופש ביטוי בזמן המלחמה הספציפית הזאת, שהיא באמת היסטורית מבחינתנו, ואיכשהו מרגיש לי שכולנו כל כך דמוקרטיים וכל כך ליברליים, שאנחנו אפילו לא מאתגרים אחד את השני. שזה קצת מוזר, כי באמת עברנו איזה משהו שברור לנו ששינה משהו בתפיסה שלנו, מדברים על קונספציה, ואולי חוץ מהקונספציה המדינית, צבאית וכולי שמדברים עליה, אולי גם יש לנו איזושהי קונספציה דמוקרטית שאנחנו צריכים לנסות לחשוב עליה מחדש. ובאופן ספציפי יותר, שאני חושב שמתישהו במהלך ההרצאה אמרת שמבחינתך המדד שמאפשר לקבוע מתי אפשר לפגוע בחופש הביטוי זה סיכון חיי אדם. ובגדול אני מסכים, אבל אני מנסה לאתגר את עצמי וגם אותך ולשאול האם רק. זאת אומרת, האם אנחנו לא רוצים לחשוב על עוד משהו, כי זה לא שיש בקצה אחד דמוקרטיה אידיאלית ובקצה השני סיכון חיי אדם, וזהו. יש איפשהו באמצע, ואני מנסה להיות הכי פרקטי שיש. לצורך העניין, דיברת קודם על אנשים שכתבו בפייסבוק דברים, ואם זה הסתה או לא הסתה, אז לצורך העניין נלך לדוגמה הכי קיצונית, סטודנט שלי, נגיד, לא קרה כמובן, אבל נגיד, שכותב בפייסבוק שלו ביום של הטבח, אני לא יודע, מה שהיה כבר דיברו על כל מיני בוקר טוב, או תודה לאל, או מישהו שמזדהה עם זה ושמח מזה, אוקיי? אז לצורך העניין, נגיד אני יושב עם סטודנט כזה בכיתה, כשיש לנו באוניברסיטה אנשים שנפגעו ישירות וכולי, אז סיכון חיי אדם זה לא, אני מסכים לגמרי. אבל השאלה אם אנחנו בסדר עם זה, ואני באמת לא יודע את התשובה, זאת אומרת, זה לא שאלה רטורית, השאלה אם אנחנו בסדר עם זה, שבאקלים דמוקרטי, כמו שאנחנו רוצים להיות באידיאל, התוצאה היא שאנחנו יושבים בכיתה עם מישהו ששמח ממה שקרה, שהצדיק את מה שקרה, לצד סטודנטים שנפגעו ממה שקרה. שוב, הנטייה שלי היא שיש מעט מאוד דברים בכלל שמצדיקים פגיעה בחופש הביטוי, אבל אני חושב שאנחנו צריכים לאתגר את עצמנו, כי עברנו משהו, אני חושב שגם לכולנו יש בתקופה הזאת איזושהי ביקורת על השמאל הליברלי בארצות הברית, החברים שלנו לאקדמיה שיחזבו אותנו באיזשהו אופן, והיו אולי תמימים מדי, עם איזה שהם ערכים אידיאליים, בלי שוויתרו עליהם. זהו, הבנת את הכיוון. כן, תשמע, זה באמת, אתם יודעים, הרי סיפרתי לכם שהייתה לי גם כן אינטראקציה לא נעימה בפן לפני חודש. לא רק זה, יש אנשים שאני כבר לא בקשר איתם בחודשיים האחרונים, שזה די מפתיע אותי. כן, אתה יודע, אני כאילו לא רוצה להיות פשטני מדי ותמים מדי, אנחנו מוקפים אנשים רעים, ויש אנשים רעים בקרבנו גם כן, ואנשים שלא חושבים כמונו, ואנחנו צריכים ללמוד לחיות בזה. כי אני אגיד לך, כי זה הביטוי שאני מחמיץ כרגע, זה לא ייפסק. זה מתחיל היום במישהו שכתב בוקר טוב, או ציטט איזה פסוק מאיזשהו כתבי קודש של דת כזאת או אחרת ביום של הטבח כזה, או ביום של התגובה על הטבח. כן? זה מתחיל מזה, ומה מחר נגביל?
זה לא נגמר. ברגע שאתה פותח את הדלת לזה, זה בדיוק החוק שפגיעה במורל. אתה לא יכול להשאיר, יש משטרה, יש חוק פלילי, יש בית משפט, ישנם דרכים לשפוט אנשים שעשו דברים שמסכנים אנשים אחרים, כי זה מה שקבענו כחברה שאסור לעשות בחברה ליברלית, לפגוע באדם אחר פיזית, וגם בלפגוע באדם אחר נפשית, כמובן שלא, אבל להעליב מישהו, שוב, אז אנחנו מקטינים את העונש על הדבר הזה, אבל ייצרנו מדרג של מהם העבירות הפליליות שנוגעות לפגיעה באחר. וזה שלא נעים לנו לשבת בחברת אנשים מסוימים, זה בעיה, אבל זה לא דבר שאנחנו יכולים למשטר אותו באמצעות החוק. אנחנו חייבים ללמוד לחיות עם זה. וגם אחרים לפעמים לשאול את עצמנו, מה המקור השנאה הזאת, ואיך יכולים להיות אנשים שיש להם שנאה, והתשובה היא תמיד כמובן מתחום החינוך. זאת אומרת, גם זה דבר שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, וזה לא רק בכיתות שלנו. שוב, אני הייתי פה בכנס בארצות הברית, ואני מדבר איתכם על אנשים שהיו, מה להם ולי? כל מיני אנשים שהם לא קשורים בכלל למקום הזה, ובעצם לשבת איתם בחדר אחד, לשמוע את הדברים שיש להם לומר, זה מזעזע. אבל זה חלק מההוויה האנושית. אפשר להסתגר כל אחד בתוך הגולם שלו, בתוך הקוקון שלו, ולהקשיב בתוך תיבת התעודה שלו, ולהקשיב רק לדעות שהוא רוצה לשמוע, או אפשר לנסות ולהתמודד עם הדברים האלה. זה חוזר להצדקות המאוד מאוד בסיסיות של חופש הביטוי ולתפיסה של חברה ושל שוויון בחברה. ודווקא, דווקא בתקופה הזאת אנחנו חייבים, בתקופה כזאת, עם האתגרים האלה, אנחנו חייבים לשמור עוד יותר על העקרונות האלה. זה המבחן. המבחן הוא עכשיו, המבחן הוא לא בשוויצריה, או לא יודע איפה, בליכטנשטיין, איפה שהכל טוב. המבחן הוא תמיד כשיש לך משהו שמאתגר אותך. וזה המבחן שאתה בודק את הערכים שלך. טוב, רציתי לשאול שאלה, אבל יוסי שאל את השאלה. יוסי, בבקשה, אתה הרמת את היד. לא, אני כבר שאלתי, אז עזוב, אני כבר דיברתי. זה לא היה גם שאלה, זה היה רק בהמשך למה שעמית אמר, בתגובה לשאלות המאתגרות של אבי ונועם. מה שאני שמעתי זה, לצורך העניין חרדים שאומרים, אל תשימו לי נשים בכיתה כי זה פוגע באישית, אז למה שלא נעשה הפרדה מגדרית? או שלא יהיה מרצים חלילה או אנשים מקהילת הלהט"ב שיראו כאלה באוניברסיטה, כי הם פוגעים בהם, כי כל דתי או הרבה מאוד דתיים וחרדים נפגעים באופן אישי מזה, או אשתו של סמוטריץ' שמרגישה לא נעים להיות עם ערבים באותו חדר כשהיא יולדת, או whatever. נכון. איך קובעים מה לא נעים? כלומר, יש הרבה מאוד דברים שלא נעימים, יש אנשים ששונאים אנשים מקבוצה כזאת, אנשים מקבוצה אחרת, מפחדים מהם, פוביות כאלה ואחרים. אם אנחנו אומרים שזה שלא נעים לי, כי מישהו כתב משהו, שאגב, לא יודע, בוקר טוב, איזה ציטוט מאיזה כתב דתי, זה אולי לא יאה לכתוב, אבל אם מישהו כותב את זה באנגלית או בעברית או בכל שפה אחרת שלא ערבית, לא היינו חושבים שזה אמירה פרובוקטיבית, גם אם זה היה באותו יום. סביר להניח שעוד אנשים כתבו בוקר טוב באותו יום, והם לא ידעו שהם אולי כתבו את זה. אז נתתי דוגמה לא, אבל הדוגמה הזאת בדיוק מחדדת את העניין שאנחנו רואים את הדברים, לא מתוך הדברים, אלא מתוך הסטריאוטיפים, פריקונספציות, ההבנה שלנו לגבי היחסים ולגבי מה אנשים מסוימים אמורים לעשות, ומה המשמעות של הדברים שהם אומרים. ואם אנחנו נכנסים מנקודה כזאת, אז בכלל אנחנו בעצם אומרים, אוקיי, בוא נחזור לשטייטל, בוא נהיה בחורי ישיבות וזהו, כאילו, זה אם ללכת עם הפרובוקציה. אני לא מסכים כל כך עם הדיכוטומיה הזאת, אני חושב שזאת אחת הבעיות, שאנחנו עושים את הדיכוטומיה, כאילו זה או זה או זה. אני חושב שזה שוב, זה בדיוק העניין של לאתגר את עצמנו, אם לנסות להבין, אולי יש משהו באמצע, אולי לא, אבל... שיהיה חוג לתקשורת נפרד, וחוג לתקשורת לא נפרד, אז בוא נעשה כיתות נפרדות, למה לא? זה פוגע בנפשם של חרדים, למה? רגע, אתם רוצים לתת לעמית את האפשרות לענות. לא, אני מסכים. לא, אני יודע שאתה נהנה, אבל אני רוצה שאתה נהנה. לא, אני מסכים גם עם מה שאמר יוסי כמובן. בחוקים שאספתי בזמן ניסיון ההפיכה, אחד החוקים היה חוק שהציעו חברי כנסת מאחת המפלגות הדתיות,
שדברים שאומרים רבנים לא יחשבו אף פעם כהסתה, אוקיי? לא אף דת אחרת, רק דברים, אני יכול למצוא את הצעת החוק הזאת. זאת אומרת, כבר היה מישהו שכבר הפך את מה שאתם אומרים כבר לחוק, זאת אומרת, זה כבר הצעת חוק שאם אתה מצטט מהמקורות היהודים זה בסדר. לא, זה כבר קיים, בחוק הסתה לגזענות כתוב שזה למעט ציטוט ממקורות יהודיים. לא במילים. כן, יש סייג לא במילים האלה. משהו בסגנון. ממש הצעת, כן, לא, יש את הנושא של פרשנות לדברים דתיים, לאו דווקא כתוב יהודי. אבל פה הצעת חוק ספציפית, שאם זה רבנים מדברים שהם לא יכולים, אז אנחנו יכולים ללכת למקומות האלה, אבל זה בדיוק אגב, חוק כמובן שלא היה לו שום סיכוי לעבור, אבל זה לא משנה, ההצהרות האלה, הן גם מייצרות לי חומרים לכתוב מאמרים, וככה אני יכול כמובן לסייע לתקציב של האוניברסיטה. כן, אילן. טוב, נראה לי שאנחנו ממש לקראת סיום, כי כבר 9:30. שאלה האחרונה שרציתי לשאול אותך, עמית, כי יש לך זיכרון ארגוני, אנחנו שומעים הרבה לאחרונה על כל מיני החלטות של אוניברסיטאות, להשרות סטודנטים או לעשות דיונים לגבי מה שמרצים אמרו או לא אמרו, מדיה חברתית. רציתי לשאול אותך כבן אדם שנמצא הרבה זמן באקדמיה, ממתי זה התחיל להיות תפקידם של אנשים, כלומר אנשים בדרגים הגבוהים של האוניברסיטה להיות בוררים של חופש ביטוי? ממתי זה נעשה, הכדור מגולגל לפתח שלהם, שהם צריכים להיות הבוררים של חופש ביטוי? זה ממש לא תפקידם בעיניי, ואני לא מבין מדוע ואיך הם עושים את זה. אז אתה זוכר מתי זה התחיל התופעה הזאת, או שהיא מאז עולם הייתה? התשובה היא שזה דבר חדש. זה, לא יודע, אולי דוד יתקן אותי, אני לא חושב שנתקלנו בדברים האלה בעבר, זה תופעה, גם מה שקרה עכשיו, כולל אצלנו באוניברסיטה, שהייתי מעורב בזה מאוד, הייתה תגובה רגעית לסיטואציה, ששוב, כולנו יודעים איפה היינו לפני חודש וחצי ומה חווינו, אבל חזרנו למסלול, והעיקרון שאנחנו קבענו לפחות הוא שאנחנו לא מתעסקים יותר בהתבטאויות של סטודנטים, בוודאי לא של חברי סגל שנעשות מחוץ לכותלי האוניברסיטה ושאין להם משמעות לעשייה האקדמית, זה חלק מהחופש של כל אחד. אני חושב שאנחנו עוד נהגנו בסך הכל, כשאני מסתכל, גם כשהביקורת שיש לי על צעדים מסוימים שנעשו, אנחנו עוד היינו מתונים יחסית למה שקרה במוסדות אחרים, גם אוניברסיטאות וגם מכללות, ואני מקווה שוב, קודם כל אני מתפלל ומקווה שלא נחווה עוד פעם שום דבר שמתקרב אפילו למה שחווינו לפני חודש וחצי, ושלא נצטרך לעמוד במבחן הזה עוד פעם. אבל התשובה שלך היא שזה מעולם לא הוחלט שאנחנו עושים את זה, ומעולם לא עשינו את זה. מעולם לא עשינו את זה. זה דבר חדש. כל מה שקורה פה בארצות הברית, זה רק נוגע לגבי פעילויות של סטודנטים, כסטודנטים, אם זה ארגוני סטודנטים שמוציאים הצהרה, או ארגונים אקדמיים שמוציאים, זה הכל בתוך מסגרת העשייה האקדמית, וגם אז, שוב, אני לא נכנס כרגע לכל הדינים שנעשו כאן, אבל זה שאוניברסיטה מתעסקת בביטויים ברשתות החברתיות של סטודנטים, זה דבר שהוא לא היה אף פעם, שהוא תקלה של רגע, כתוצאה מסיטואציה שלא הייתה כדוגמתה, ואני מקווה שגם לא, זה היה קצר מועד ולא נחזור לזה. אין היום כרגע באוניברסיטת בן גוריון, למשל לדוגמה, אף לא סטודנט מושעה אחד. וזה אנחנו גאים מאוד בהישג הזה שלנו. זה לא אומר שאין סטודנט, שאין הליכים משמעתיים מסוימים כלפי שאר סטודנט אחד עם הליכים משמעתיים שהם בעיניי גם כן לא מוצדקים, אבל לא ניכנס כרגע לגמרי, לא רוצה להתערב בהליך שיפוטי, אבל אין אף סטודנט מושעה ללא הליך שיפוטי תקין. זו הסיטואציה כרגע. אוקיי, אז טוב, קודם כל תודה רבה עוד פעם לעמית, על ההרצאה מאוד מאוד מעניינת. תודה רבה, ביי ביי, לילה טוב. יהיה בקשר לגבי ההרצאה של שבוע הבא, אני בטוח שהנושאים האלה ימשיכו להעסיק אותנו, אבל המון תודה עמית והמון תודה לכל מי שהצטרף.